אוקיי, אז הסרטון הזה מיועד רק לקבוצות שכבר ראו פונקציות יתרות בהרצאה, כי אני יודעת שחלק מהקבוצות ראו, לא יודעת מכל הקבוצות ראו. אז בואו נראה דוגמה, תרגיל בפונקציות יוצרות. מה המקדם של x בריבוע בפיתוח לטור של סכום n מ-1 עד אינסוף an x בחזקת n של הפונקציה 1 לחלק ל-1 מינוס x בשלישית. אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להציג את הפונקציה הזאת, חיתור, כ-x מקדם x בחזקת 0 ועוד מקדם x בחזקת 1 וכולי, כפולינום אינסופי. ואנחנו רוצים לדעת מה יהיה המקדם של x בריבוע בפולינום הזה. איך אנחנו נעשה את זה? בתור התחלה, בוא נזכר, אנחנו כן יודעים להציג את הפונקציה 1 חלקי 1 מינוס x כטור. הפיתוח לטור של הפונקציה הזאת הוא 1 ועוד x ועוד x בריבוע וכולי. עד אינסוף, המקדם של כל אחד מהמחוברים הוא 1. זה בעצם פשוט פיתוח טיילור של הפונקציה הזאת סביב 0 שבעצם ראיתם בפדווה. אז לנו יש את הפונקציה הזאת, אבל בחזקת 3. זאת אומרת, אנחנו בעצם רוצים להעלות את הטור הזה בחזקת 3, להכפיל אותו בעצמו 3 פעמים, ולבצע פתיחת סוגריים. לקבל פולינום ולראות מה המקדם של x בריבוע. אז איך זה נראה? יש לי את הטור 1 ועוד x ועוד x בריבוע כפול 1 ועוד x ועוד x בריבוע, כן, ועד אינסוף, כפול 1 ועוד x ועוד x בריבוע. איך תראה פתיחת סוגריים שלו? דווקא ההתחלה היא די קלה. המקדם של x בחזקת 0 הוא 1, כי האפשרות היחידה שלי לקבל x בחזקת 0 ממספר בלבד, מכל המכפלות האלה, הוא אם אני אכפיל, אם אני אקח מהסוגריים האלה את 1, מהסוגריים האלה את 1 ומפה 1. אז הטור הזה מתחיל פשוט ב-1. כמה אפשרויות יש לי לקבל x? או שאני לוקחת מפה x ומפה שני אחדים, x כפול 1 כפול 1, או שאני לוקחת מפה 1, מפה x ומפה 1, או שאני לוקחת 1, 1, x. כלומר, יש לי 3 אפשרויות לקבל x. ואותנו שואלים מה יהיה המקדם של x בריבוע. בשביל המקדם של x בריבוע, בואו נעשה שיקול כבר קצת יותר כללי. השאלה היא בעצם איך אני יכולה על ידי הכפלות של איבר מפה, איבר מפה ואיבר מפה לקבל חזקה של x בריבוע. וכשאני מכפילה איברים, החזקה שמתקבלת היא סכום החזקות. למשל, אם אני אקח מפה x בחזקת 1, מפה x בחזקת 0 ומפה x בחזקת 1, אני אקבל x בריבוע. כלומר, השאלה היא בכמה אפשרויות אני יכולה לחלק את החזקה 2 בין שלושת הסוגריים האלה. אני אנסה להסביר את זה באמצעות טבלה. אז בואו ניקח טבלה שיש בה 3 עמודות. כל עמודה מייצגת זוג סוגריים במכפלה. כן, אלה סוגריים מספר 1,
לסוגריים מספר 2, ואלה סוגריים מספר 3. וגם פה בטבלה יש לי את סוגריים מספר 1, 2 ו-3. השאלה היא, מה האפשרויות שלי לקחת חזקות של x מכל אחד מהזוג סוגריים, כדי שבסוף אני אקבל x בריבוע. אז או שאני לקחת x בריבוע מהסוגריים הראשונים, ואז מפה ומפה אני צריכה לקחת 1, או 1x בריבוע 1, 1x בריבוע, אבל אלה לא אפשרויות היחידות. אני יכולה לקחת 1x, x, x1, x, וx, x1. זאת אומרת, יש לי 6 אפשרויות לקחת איבר מפה, איבר מפה, איבר מפה, ולקבל x בריבוע. לכן אני כבר יודעת שהמקדם של x בריבוע יהיה 6. אבל מה יהיה כשאני ארצה לדעת המקדם של x בחזקת 100? אני צריכה שיקול שהוא עוד יותר כללי מהשיקול הזה. אבל שימו לב שמה שעשינו פה זה בעצם בדיוק כמו לחלק שני כדורים זהים לשלושה תאים. הסוגריים מייצגים בעצם את התאים, והחזקה שבה אני מעוניינת מייצגת את הכדורים. כי אני רוצה לדעת איך חזקה 2 מתפרקת פה בין שלושת הסוגריים, שזה כמו לחלק שני כדורים לבנים לשלושה תאים. מה זאת אומרת? האפשרות הראשונה זה כאילו ששמתי שני כדורים בתא הראשון והתאים האחרים בתאים. האפשרות השנייה, שני תאים בתא האמצעי. האפשרות השלישית, שני תאים בתא הימני. שני כדורים בתא הימני. או כדור, כדור, שני כדורים בצדדים, או שני כדורים בשני התאים הראשונים. כלומר, השאלה, מה המקדם של x בחזקת 2 בפיתוח לטור של הפונקציה הזאת, שזה בעצם הפונקציה הזאת, שווה לשאלה, אז השאלה ש... עליה אנחנו יודעים, שקולה לשאלה הבאה, מה מספר האפשרויות לחלק שני כדורים זהים לשלושה תאים, ואני מזכירה שהתשובה היא 2 ועוד 3 מינוס 1, מעל 3 מינוס 1, כלומר 2 ועוד 2, 4, מעל 2, שזה שווה ל-1, 2, 3, 4, לחלק ל-1, 2, 1, 2, 12 לחלק ל-2 זה 6, ובאמת ראינו שיש פה 6 אפשרויות. ועכשיו נניח שהייתי שואלת את השאלה הבאה, עבור אותה הפונקציה. מה המקדם של x בחזקת n בפיתוח לטור של הפונקציה הזאת? אז במקום 2, במקום 2 כדורים, היו לי n כדורים. אז שאלה נוספת, בזמן שנותר לנו, מה המקדם של x בחזקת n בפונקציה של l שהייתה בטור של הקודמת, והתשובה שווה למספר האפשרויות לחלק n כדורים זהים לשלושה תאים, זאת אומרת n ועוד 3 מינוס 1 מעל 3 מינוס 1.